ספורט. מוכנים? אקשן! Money leads to more money, power to more power. Money leads to more money, power to more power. Money leads to more money, power to more power. Money leads to more money, power to more power. כן, אבל יש לזה מחיר. כן. כאילו שאתה רץ, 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 וקצת כזה, וגם מבחינת הפנים, שהשינוי יהיה קצת שם, טיפה יותר רדיקלי. אקשן! נייס. נייס. נקי. יפה. תהיו מוכנים. הקונספט שלה זה לוקחים איש עסקים מאוד עשיר ומורידים אותו להשפטות בלי שהוא יודע על זה ומעבירים אותו את מה שהעבירו אותו שהוא כבר לא יחזור להיות כמו שהוא היה. כן, פחות למטה רק. פחות למטה, נכון? כן. כזה... כן, מחזיק לו את הראש. אפילו קצת רק להתכופף. אפילו גם עם הראש רק ככה. אתה כבר פה, זה הרגע שאנחנו נכנסים, שהגענו. ואז פתאום מתחיל עוד כי אני חשבתי שאם אני... אם כבר אני הייתי סוגר איתה אולי איזה משהו וזה, ואז... הוא אומר שלמות בקולנוע זה לא טוב. למה? אז תחשוב על זה, תגידו שיחשוב על זה כהתעלפות. אני ממש תשמעו את הבדל כך שתגידו אותו והוא פעלי במרק. אנחנו נפרוס אתכם לאורך המסדרון, וזה מין סוג של... המסדרון זה דרך המלך. זאת אומרת, הוא הולך וכולם מריעים. הגברים, אני רוצה שאתם תהיו במוד של... זה מה שאני רוצה בחיים, כאילו אני רוצה להיות הוא, ואנשים פשוט לארץ. קאט! מעולה לטעמי. אתה יודע מה, תעשה את זה, תרגיש את השריטה. תרגיש את השריטה. תקום עם השריטה, כאילו. ואז תראה אותו. אנחנו נעשה את זה 10 דקות ואנחנו יורדים. שלום! תעלה, תעלה, שלום! אני יודע, עברנו את ה-CN בקנדה. מה? זה שום דבר. עם קנדה זה בכלל. אני לא יכולה להסתכל. קנדה זה במשך. איזה כיף שבאת, חשבתי שאני לא רואה אותך היום כבר. בארטיוק! בארטיוק! לא, תודה מתק. וואי!